אלונה ברקת מאחורייך, גם לי יש קבוצת כדורגל, הפועל קטמון ירושלים. כבר שנה שלישית שאני קונה במניה, ואני קוראת גם לכם לעשות אותו הדבר, כי זאת קבוצה מדהימה ונהדרת, היחידה שחוץ מכדורגל יש לה גם ערכים של שוויון ושל הכלה, של כל מיני קבוצות בארץ, שאפשר לבוא למשחקים שלה בסבבה עם ילדים קטנים, שיש המון נשים בקהל, קבוצה שעושה עבודה מדהימה בקהילה. אז אדום עולה, ויאללה, פועל, בואו.